פרשת ואירע ליום חמישי, פרק כ"א, פסוק ה' ואברהם בן מעט שנה, בהיוולד לו את יצחק בנו. ו', ו ותומר שרה, צחוק עשה לי אלוהים, כל השומע יצחק לי. ז' ותומר, מי מילל לאברהם, הניקה בנים שרה, כי ילדתי בן לזקוניו. כשיצחק נולד היה אברהם בן מאה שנה, עשה ברית בגיל תשעים ותשע, הובטח לו שבעוד שנה יוולד לו בן, בן מאה, אז יצחק נולד. ושרה אמרה, כל השומע יצחק לי, שזה אה, לשון שמחה. רש"י אומר, ישמח עליי, זה הפשט. ורש"י מביא מדרש אגדה בשם חכמינו, זיכרונם לברכה. שמה זה יצחק לי? זה כמו שהוא ישמח ביחד איתי. ולמה שמחים ביחד עם שרה? זאת אומרת שיש להם גם איזושהי שמחה שהם יכולים לשמוח באותו עניין ביחד עם שרה. אז רש"י אומר, הרבה עקרות נפקדו עימה, עם שרה. הרבה חולים נתרפאו בו ויום. הרבה תפילות נענו עימה. ורב שחוק היה בעולם. ברמז אל הגאולה, שאז ימלא שחוק פינו, כמו שאומרים בתהילים קכ"ו, ואז כנסת ישראל בזמן הגלות שהייתה נקראת עקרה, אז יהיה רוני עקרה, שהיא תשמח בגלל שהיא תיפקד, וזה מה שרשי אומר, עקרות נפקדו. ומשיח, שהוא נקרא חולה בזמן הגלות, שהידוע שמשיח נקרא בשם מצורה, את חוליינו הוא נשא, אז הרבה חולים נתרפאו בו ביום. זאת אומרת שניצוצי המשיח שנמצא בכל אחד, יתגלה, ועל ידי זה יתגלה משיח הכללי. הרבה תפילות נענו. ואמרה שרה בשמחתך, מי מילל לאברהם? העניק אבנים שרה. אומר רש"י, מי מילל לאברהם? אז רש"י אומר שזה לא שאלה. שבעצם מצריכה תשובה אחריה. אלא אומר רש"י, מי מילא לאברהם זה לשון שבח וחשיבות, אלא שזה בא בצורה של שאלה. כמו שיש לזה עוד דוגמאות במקרא, רש"י מביא, מי פעל ועשה? זה מישעיה מ"א. וכן מי ברא אלה? אותו דבר ישעיה פרק מ'. וכאן צריך ביאור מדוע צריכים שתי ראיות ומדוע הם לא לפי סדר המקראות. ורש"י מפרט, ראו מיהו אותו אחד שעושה את הפלאות האלה, וכמה הוא שומר הבטחתו. אז הוא אומר רש"י, הקדוש ברוך הוא מבטיח ועושה. רש"י אומר על המילה מילל, ולא, שינה כתוב, ולא אמר דיבר. בדרך כלל אומרים דיבר. מי דיבר לאברהם לכאורה היה צריך להיות. וכאן כתוב ממילל לאברהם. אז מה זה בא לרמז לנו? אומר רש"י, גמטריה שלו עולה ק', היינו מאה. הרי מ' זה ארבעים, ולמד ולמד זה פעמיים שלושים, זה ארבעים ועוד שישים, זה יוצא מאה. כלומר, לסוף מאה לאברהם, שאברהם היה בסוף שנת המאה שלו. אולי לפי המסורת שיצחק נולד בפסח, לפי זה אברהם נולד מעט לפני, שהרי כתוב לסוף מאה שנים לחיי אברהם. היינו בניסן אבל מעט לפני פסח. ומה זה העניקה בנים שרה? למה כתוב בנים בלשון רבים? למה לכאורה צריך להיות כתוב העניקה בן שרה? אז רש"י שואל מהו בנים לשון רבים? אלא אז זה על שם איזשהו מקרה שהיה אז. ביום המשתה, אז אברהם ושרה עשו משתה גדול, משתה של שמחה ללידת יצחק. אז כתוב שהביאו השרות את בניהן עמהן והם הביאו רק את הבנים. אז היה נהוג שלכל אחד יש גם מינקת. אבל את המינקת הם לא הביאו, הם רצו להעמיד את שרה בניסיון. ושרה הניקה אותם, ועל ידי זה היה הוכחה שבעצם שרה באמת ילדה, אם היא יכולה להניק בוודאי שהיא ילדה. שהיו אומרות לא ילדה שרה. אלא הסופי הביאה מן השוק. זה ילד שנאסף מהשוק ולא יודעים מי ילד אותו. וכאן שרה הוכיחה באופן של מופת, שהיא הניקה בנים שרה. פסוק ח' ויגדל הילד ויגמל, ויעש אברהם משתה גדול, ביום היגמל את יצחק. ט' ותרא שרה את בן הגר המצרית אשר ילדה לאברהם, מצחק. י' ותאמר לאברהם גרש האמה הזאת ואת בנה, כי לא ירש בן האמה הזאת עם בני עם יצחק. אחרי שיצחק גדל מעט, ושהוא היה בגיל שהוא סיים את זמן היניקה שלו, אז אברהם עשה סעודה גדולה והזמין לשם אורחים מכובדים. רואים שכאן עיקר המבחן שעשו השרות זה היה דווקא עבור שרה. שהם הביאו את הבנים שלהם ולא הביאו את המניקות, לא שאלו על אברהם, כי על אברהם אז לא היה ספק. הרי ידוע שאברהם יכל להוליד, הרי הוליד את ישמעאל כשהוא היה בגיל מבוגר. אבל השאלה הייתה בעיקר על שרה. רש"י אומר ויגמל, הכוונה שהוא הפסיק ללמוד לינוק חלב, ורש"י אומר שזה היה זה לסוף כ"ד חודש. הוא היה בן שנתיים. ואברהם עשה משתה גדול, למה זה נקרא גדול? שהיו שם גדולי הדור, שם ועבר ואבימלך. וחז"ל אומרים שזה היה המשתה השני בעצם שעשו אברהם ושרה לזכותו של יצחק, והם דורשים שהמילים ביום היגמל, המילה היגמל מורכב מאותיות ה' ג' ומל. אז שזה רומז בעצם למשתה הראשון שהיה ביום ה' ג' המל, מילה. ה' hey, ג' זה בגמטריה ג' ועוד ה' זה שמונה. אז ביום השמונה שהוא מל, גם כן עשה משתה. זה היה המשתה הראשון, ואחר כך שהוא נגמל מניקתו בגיל שנתיים, אברהם עשה עוד משתה. וצריך בירור מדוע התורה מציינת שדווקא במשתה השני הוא עשה משתה גדול, שהיו שם גדולי הדור, וגם צריך להבין למה. אבימלך הוא נכלל ביחד עם שם ועבר, שהרי שם ועבר הקימו ישיבה ואברהם למד בישיבה שלהם, ואבימלך היה בבחינת גוי אז, וגם מדוע שם נקרא שם ולא מלכי צדק. על כל פנים שרה רואה את בן הגר המצרית שילדה היינו ישמעאל, הוא מצחק. אז רש"י אומר מה זה מצחק? זה צחוק לא חיובי. רש"י אומר לשון עבודה זרה, כמו שכתוב, אנחנו נראה בשמות, ויקומו לצחק, זה יקומו לעבוד עבודה זרה. דבר אחר, רש"י אומר, לשון גילוי עריות, כמדתימה, מעניין שאת זה אומר בארמית, כמו שנאמר, נראה את זה בפרק ל"ט, פסוק י"ז, בא אליי העבד העברי אשר הבאת לנו לצחק בי, שזה בעצם במקרה אשת פוטיפר. שהיא טענה על יוסף, כאילו יוסף ביקש לחתו בגילוי עריות והיא טענה כלפיו, שזה מה שהכניס אותו אחר כך למאסר, שהוא בא לצחק. ראינו שזה מלשון גילוי עריות. דבר אחר, עוד רש"י אומר פירוש במילה מצחק, לשון רציחה. כמד תאימה, כמו שכתוב בשמואל ב' פרק ב', יקומו נא הנערים וישחקו לפנינו, ישחקו. הכוונה יילחמו אחד עם השני בחרבות שלהם. בסוף הם, הם גם פגעו אחד בשני. אז ישמעאל היה בן 16 לפחות. חז"ל אומרים במדרש שאמר ישמעאל ליצחק נלך ונראה חלקנו בשדה. היה ישמעאל נוטה קשת וחיצים ומורה ומכוון כלפי יצחק ועושה עצמו מצחק. ושרה מבקשת מאברהם לגרש את uh, ישמעאל ביחד עם אימא שלו, כי לא יירש בן האמה הזאת עם בני, עם יצחק. וכאן רואים שיש עניין של ירושה. אז רש"י אומר, מתשובת שרה, כי לא יירש בן האמה עם בני, אתה למד שהיה מריב עם יצחק, בי, מריב עם יצחק ישמעאל, על הירושה. אותה ירושה שעתידה ליפול להם מאביהם, מאברהם. וישמעאל אומר לו, אני בחור ונוטל פי שניים, ויוצאים בשדה, ונוטל קשתו ויורה בו חיצים, ככה רש"י אומר על פי חז"ל, שהבאנו מהמדרש. למה? כביכול מתוך משחק, אבל באמת הוא רצה לפגוע בו, על ידי צר כזה. וזה שכתוב כאן מצחק, כמד תימה, שוב, בלשון ארמית, כמו שכתוב, במשלי פרק כ"ו י"ט כמתלהליה היורה זיקים וגומר ואמר אני לא משחק אני היינו שהחצים באמת פוגעים ופוצעים והוא אומר בסך הכל אני אה, עושה מזה משחק ומה זה שיש כאן איזושהי הכפלה שהוא לא יורש עם בני עם יצחק למה צריך את האריכות עם בני עם יצחק למה? כי יש לזה כוונה פנימית. מכיוון שהוא בני, אפילו אם אינו הגון כיצחק, היינו, או הגון כיצחק, אפילו אינו בני, אמרה שרה, אין זה כדאי לירש עמו. לא כדאי שישמעאל ישתתף איתו ביחד בירושה. וקל וחומר עם בני, עם יצחק, שהוא גם הגון והוא גם בני. ששתיהן בו, אז בוודאי שלא ראוי שישמעאל יירש ביחד עם יצחק. ואולי יש כאן רמז לעתיד לבוא על המריבה בירושת ארץ הקודש. פסוק יא, וירה הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. היינו ישמעאל, יב, ויאמר אלוהים אל אברהם, אל ירה בעיניך על הנער ועל אמתיך. כל אשר תאמר אליך שרה שמה בקולה. כי ויצחק יקרא לך זרה. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, תשמע בקולה של שרה. אז מה זה בקולה? אז רש"י אומר, בקול רוח הקודש שבה. למדנו שהיה אברהם תפל לשרה בנביאות. שהנבואה של שרה הייתה גבוהה יותר מהנבואה של אברהם. הדבר הזה היה רע בעיני אברהם, כי הרי ראינו לפני זה שביקש אברהם על ישמעאל רחמים, שהוא אמר לקדוש ברוך הוא, לו ישמעאל יחיה לפניך, הלוואי שהוא יחיה לפניך. והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל יהיה רע בעיניך, כי ויצחק יקרא לך זרה, כל המודה בשני העולמות הוא זרעך, היינו יצחק. י"ג וגם את בן העמה לגוי אסימנו. כי זרעך הוא, גם ישמעאל יהיה לגוי גדול, כי הוא בא מזרעך. י"ד וישכם אברהם בבוקר, ויקח לחם וחמת מים, ויתן אל הגר, שם על שכמה, ואת הילד, וישלחיה, ותלך, ותתא במדבר באר שבע. שוב רואים את זריזותו של אברהם לקום השכם בבוקר, והוא לקח צידה על הדרך הוא נתן להגר ביחד עם בנה ושילח אותה אל עבר באר שבע. רש"י אומר לחם וחמת מים ולא כסף וזהב, לפי שהיה שונאו עד שיצא לתרבות רעה. מה זה ואת הילד? אף הילד שם על שכמה. את ישמעאל הוא גם שם על שכמה של הגר, למה? שהכניסה בו שרה עין רעה באותו ילד, ואחזתו חמה, הוא היה חולה, היה לו חום, ולא יכול ללך ברגליו. כמו שבהיריון הראשון של הגר, שרה גם כן הכניסה בעין הרעה, ולכן הפילה. ומה זה ותלך ותתה? היא טעתה. רש"י אומר שחזרה לגילולי בית אביה, היא היה לה ירידה רוחנית אחרי שהיה לה עלייה רוחנית וקיבלה על עצמה קבלות וסייגים וגדרים וטהרות. כאן רש"י אומר שהיה לה ירידה רוחנית, חזרה לגילולי לעבודת האלילים שהכירה בבית אביה במצרים. חז"ל אומרים, יש אומרים שישמעאל היה אז בן 27. יש שאומרים שהוא היה בן 17 שנה אז. פסוק ט"ו: ויכלו המים מן החמת, ותשלח את הילד תחת אחד השיחים. ט"ז: ותלך ותשב לה מנגד, הרחק כי מתחווי קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד, ותשב מנגד, ותישא את קולה, ותבק. י"ז, וישמע אלוהים את כל הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה, מה לך הגר? אל תראי כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם, י"ח, קומי שאי את הנער ואחזיקי את ידך בו, כי לגוי גדול אסימנו. י"ט, ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך ותמלא את החמת מים ותשק את הנער. כף, ויהי אלוהים את הנער ויגדל וישב במדבר ויהי רובה קשת. כ"א וישב במדבר פרן ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. רש"י אומר ויכלו המים ישמעאל היה חולה אז המים הם נגמרו לפני הזמן רש"י אומר, לפי שדרך חולים לשתות הרבה. ט"ז מנגד היינו מרחוק. מה זה כמתחווי קשת? לשון רבים, כמתחווי, אז רש"י אומר, כשתי תיכות. זה מרחק של שני תחווי יריית הקשת. ומה זה תיכה? הוא לשון יריית חץ. כמו שאנחנו רואים, יש ראיה בלשון המשנה, שהטיח באשתו. כוונה שהוא על אשתו, על שם שהזרע יורק החץ, ואם תאמר, היה לו לכתוב כמתחי קשת, שהרי השורש הוא ט, ח, ה. אז למה הוסיפו כאן ו, כמתחווי קשת? אלא, אומרה שמשפט הוו להיכנס לכאן, יש ככה חוק דקדוקי, שהוו הוא משלים את המילה, והוא מביא ראיה, כמו, בחגבי הסלע, שיש לנו בשיר השירים פרק ב', הכוונה בין השברים של הסלעים, זה בחגבי הסלע, למרות שחגבי מגזרת היינו משורש ח' ג' א', ולהביו מתווספת כאן להשלים את המילה. ואכן רואים במקרא שחגבי השורש הוא ח' ג' א'. כמו שהוא אומר במקרא, ראינו את זה בישה יט פרק י"ז, והייתה אדמת יהודה למצרים לחגה. הכוונה שהנפילה של הלוחמים על האדמה של יהודה, אז היא תהיה לחגה, הכוונה לשבר עבור מצרים. ומגזירת יחוגו וינועו וינוע, כשיכור, זה מתהילים ק"ז, זה עוד ראייה. שיחוגו, הכוונה יישברו, וזה אה, שורש ח' ג' א'. ויחוגו, ינועו, ינועו כשיכור זה, יישברו, והם יהיו אה, לא יציבים כמו שיכור שהולך באופן לא יציב. וכאן רואים שבלשון רבים יש ו' שמשלימה את המילה, לא אומרים חגי, אלא ו' נכנס כדי להשלים, אומרים חגבי, חגבי הסלע. וכן, אותו דבר אנחנו מוצאים, גם בתהילים פרק ס"ה פסוק ו', קצווי ארץ, מגזירת קצ"ה, קצה. כל מקום בלשון רבים לא אומרים קצי ארץ, אלא קצווי, שהווו בא ומשלים את המילה. אומר רש"י, ותשב מנגד. כתוב כבר לפני זה, ותשב לה מנגד. למה עוד פעם כתוב ותשב מנגד? אז מה אומר, כיוון שקרב למות, הוסיפה הגר עוד להתרחק. שככל שישמעאל בא וגבע, ועוד הוסיף והתקרב לעפח החיים, אז הגר הוסיפה להתרחק עוד. ומה זה שהקדוש ברוך הוא על ידי מלאך נגלה להגר? ואומר לה, וישמע את קול הנער. ככה התורה מספרת, שהקדוש ברוך הוא שמע את קול הנער. ופה מודגש שהוא שמע את קול הנער, לא את הקול של התפילות של אימא שלו, של הגר. למה דווקא את קול הנער? אז רש"י אומר, מכאן לומדים שיפה, או יפה, תפילת החולה על עצמו עוד הרבה יותר מתפילת אחרים עליו. והיא קודמת להתקבל. ומה זה שהתורה אומרת באשר הוא שם? ואז אומר לפי מעשים שהוא עושה, עכשיו הוא נידון. ולא לפי מה שהוא עתיד לעשות. לפי שהיו מלאכי השרת מקטרגים על ישמעאל, ואומרים ריבונו של עולם. מי שעתיד זרעו להמית בניך וצמא, אתה מעלה לו באר? אתה בא ומצמיא אותו עכשיו? איפה המידה כנגד מידה, מה שהוא עתיד לעשות אחרי הרבה שנים? והקדוש ברוך הוא משיבם לאותם מלאכים. עכשיו מה הוא? צדיק או רשע? אמרו לו, עכשיו הוא צדיק. אמר להם הקדוש ברוך הוא למלאכים, לפי מעשיו של עכשיו, אני דנו. כך אמר הקדוש ברוך הוא לאותם מלאכי השרת. וזהו, באשר הוא שם, זאת אומרת, לפי הז... איך שהוא נמצא כרגע בזמן ההווה, אני דן אותו. והיכן? רש"י שואל איפה בעצם, מה היה טענת המלאכי השרת לקדוש ברוך הוא, שלעתיד לבוא, ישמעאל עתיד להמית בצמא את זרעו של יצחק? ורשי אומר, היכן המית את ישראל בצמא? אז רש"י עונה, כשהגלם נבוכדנצר, מלך בבל היה אז, שנאמר בישעיה כ"א: "מסע בערב וגומר לקראת צמא היטב". הכוונה הביאו מים. רש"י מסביר: כשהיו מוליכים אותם אצל הערביים, זאת אומרת, דרך איזשהו ארץ ששם התיישבו הישמעאלים, בני ישמעאל, שהיו מוליכים את עם ישראל השבויים, היו ישראל אומרים לשוביהם, בבקשה מכם, הוליכונו אצל בני דודינו ישמעאל וירחמו עלינו, שנאמר, אורחות דדנים, אל תקרא דדנים אלא דודנים, שהם היו מבחינת דודים, ואלו יוצאים לקראתם ומביאים להם בשר ודג מלוח, אותם ישמעאלים. ויודעים שהדג המלוח, המליחות, זה מגביר את הצמאון. ונודות, גם כן נודות, היה כמו אור, כמו בקבוקים, או ג'ריקנים גדולים שהיו אז, והם היו נפוחים, כי סבורים ישראל שהם מלאים מים, אבל הם לא היו מלאים מים. וכשמכניסו לתוך פיו ופותחו כדי לשתות, הרוח היה שם מחזיק איזה מלאים אוויר. הרוח נכנסת בגופו ומת. חז"ל אומרים שגילוי מלאך הקדוש ברוך הוא אל הגר זה היה בזכותו של אברהם, ובאשר הוא שם זה היה הכוונה בזכות עצמו. כאן לומדים שאין דנים את האדם אלה לפי מעשיו של אותה השעה, למרות שגלוי וידוע לפני הקדוש ברוך הוא אמרו הוא עתיד לעשות. פסוק י"ט ויפקח אלוהים את עיניה ותרא באר מים ותלך ותמלא את החמת מים ותשקת הנער. הקדוש ברוך הוא פקח את עיניה של הגר ופתאום היא ראתה באר מים. ואז היא מילתה את המיכל בתוך, במים והיא נתנה לבן שלה לשתות. ומכאן אמר רבי בנימין בן לוי ורבי יונתן בן עמרם הכל בחזקת סומין עד שהקדוש ברוך הוא מאיר את עיניהם, פוקח את עיניהם, כמו שכתוב, מכאן ויפקח אלוקים את עיניה. ובפסוק כ' כתוב שהקדוש ברוך הוא בירך את בנו של אברהם, את ישמעאל, והוא גדל והוא גר במדבר, והוא היה רובה קשת. זאת אומרת, הוא היה מומחה בחץ וקשת, כמו שרש"י מפרש, רובה קשת יורה חיצים בקשת. וקשת על שם האומנות, אומר רש"י, כמו חמר. מי שעוסק עם גמלים, או גמל, מי שעוסק בגמלים. או צייד, מי שעוסק בציד. אותו הדבר קשת, מי שעוסק בקשת, בחץ וקשת. לפיכך השין, שבמילה קשת מודגשת, יש דגש באות שין. שיש, ויש גם קמץ מתחת לשין. מה זה בעצם מראה לנו? שהוא היה קשט, שזה היה בעצם האומנות שלו. אז הוא אומר שהיה יושב במדבר ומלסתם את העוברים. זאת אומרת, היה שודד אותם, היה גוזל את העוברים. הוא שנאמר, ידו בכל. זה בהבטחה להגר, שיוולד לבן שיהיה ידו בכל. בפסוק כא כתוב שהגר לקחה לבנה לישמעאל אישה ממצרים, מאיפה שהיא הגיעה. כמו שרש"י אומר, ממקום גידוליה, שנאמר, וכתוב, ראינו בפרק ט"ז, ולה שפחה מצרית. לשרה יש שפחה מצרית, היינו ממצרים, היינו דאמרי אינשי, רש"י שוב אומר בארמית. זרוק חוטרה לא... לאווירה, ייקרא כאי. תזרוק איזשהו מקל לאוויר והוא ייפול לארץ על עיקרו, על שורשו. אותו דבר הגר, אפילו שהיא עלתה כפ... למעלה וקיבלה על עצמה חומרות גדולות בבית אברהם, היא חזרה למקורה המצרי. יכול להיות שבגלל זה גם רש"י כותב את זה בלשון ארמית, שזה לשון תרגום, לא לשון הקודש דווקא. כמו שרש"י פירש בפסוק י"ב, ותלך ותתה שהיא טעתה באמונתה שהיא חזרה לגילולי בית אביה. עד כאן רש"י ליום חמישה.